אמנון, מי נמצא איתנו בגמר? מי השלושה שהגיעו לגמר? הטריביה, שניים, סליחה, שניים שהגיעו לגמר הראשון שלנו בטריביה. מי אלה? היה לנו חמישה, אורל הגיע במקום השני, ומיסטר דין היה במקום החמישי, והם אלו שעכשיו הפילו לגמר הגדול. שאחד מהם עכשיו הזכיע ברון. מה מחכה לנו בסיבוב הזה? שאלות בדרגות קושי טיפה יותר גבוהות. כן, כמה שאלות כאילו לכל אחד, מה, איך זה הולך? לכל אחד שאלה, פינג פונג. נעבור למיסטר דינו, אתה פה? כן. מה צבע העיניים של בובספוג? אפור, שחור, כחול, חום. שחור? חברים, יש לי פה מנצח. יש! אני מתרגש ממנו. אני בהלם. הצבע העיניים של בובספוג הוא כחול, לא שחור. באמת, גם כל הכבוד לאיזה בואו. דיני ומסעדים הפיל לגמר על החמישה הראשונים, כל הכבוד לו. הם עברו איתם מסוכות, 30 שאלות ראשונות שהיו בשלב ראשון, ואחר כך שאלות, 3 שאלות בשלב השני, שכל אחד היה צריך לעבור לפחות 2 בשביל להגיע לשלב הזה. וזה הרגע הקריטי, הגמר הזה. יכול להיות שבהמשך נעשה את זה באיזה פורמט קצת שונה כזה, כדי שהתחרות בין השניים האחרונים יהיה ראש בראש חזק. אבל יש לנו זוכה, וזה הבמה שלו. כן, אורל, יש לך כמה מילים להגיד לנו? כן, כן. קודם כל אני רוצה להודות לכל מי שהביא אותי עד הלום. כן, ההורים שלי, חברים, אמנון פה שהכין את השאלון. אני לא יודע מאוד הרבה, גם כל מי שהכין את השאלון המדהים הזה. אני רוצה להודות לכלב שלי, הפירוס, שבזכותו הייתי נופל בשאלה הזאת של הנייר. תשמעו, זה התרגשות גדולה. אני הולך להביא את הנית בביתה, להביא את הנית בביתה לשאלה הנפלתי שלנו. יום. טוב חברים, תודה רבה, הגענו לסיום של הטריוויה, יש לנו זוכה, אורל. היה לנו מאוד כיף, תודה רבה לצוות היקר שהשקיע מזמנו וטרח והביא שאלות, והיינו כאן בשיחות ובדיבייטים בלילה איך נארגן, ובאמת נגיע לייעול האולטימטיבי שיהיה לנו באמת טריוויה מאוד יפה ומאוד מוצלחת. כן, יש לנו זוכה, וכל הכבוד לו, כל הכבוד לנו. בסדר, הוא יקבל את הרול, וכמובן את הניטרו שעוד מעט נשלח לו. כן, נקבל את הרול ואת הניטרו המיוחס לו והמגיע לו. זהו, זה הכל חברים. אני מעדכן אתכם שאנחנו הולכים ופתחים פה כל מיני פעילויות בשרת. זאת אומרת, אחד הדברים שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח דמות היסטורית, מעבר ההיסטורי שלנו או של העולם, ונעמיד אותו למשפט. מצד אחד נבחר מישהו שיהיה סנגור, מצד שני נבחר מישהו או צוות שיהיו קטגור, צוות אחד יגן עליו, צוות אחד יהיה הקטגור בסוף המשפט, בסוף המשפט שאנחנו נצלם אותו פה ונעשה אותו פה בדיסקורד, בסוף המשפט כל מי שנמצא בדיסקורד יוכל להצביע, נעלה שאלון, להצביע אשם, לא אשם. הוא יהיה חבר המושבעים, החברים בדיסקורד יהיו המושבעים, ונקבע את גורלו אם הוא אשם או לא אשם, גם אם הוא כבר חלף לו מן העולם. זה פעילות שאנחנו מתכננים בהמשך. כמו כן, אני החלטתי שכל מיני שיעורים שאני רוצה להעלות אותם ליוטיוב אחר כך, לא שיעורים במתמטיקה, שיעורים אקסטרה או רעיונות עם אנשים שיביאו לנו ערך נוסף כמו כלכלה וכל מיני כאלה, אני אבצע אותם פה, ואז כל מי שנמצא בדיסקורד יוכל לצפות בזה. זה הכל חברים, תודה על כל ההשתתפות הזו, אנחנו ניפגש בטריוויה הבאה שלנו, זו הייתה הראשונה, הטריוויה הבאה בעוד שבועיים. אז תודה, ביי ולהתראות לכם, ביי.